אני אספר לכם סיפור מעניין שהיה לי לפני כמה שנים, בערך שנה, שנתיים, אולי שנה, לפני שאבא שלי הלך לעולמו. אבא שלי כתב בחזון עובדיה, אריכות גדולה בעניין שבות דשבות על ידי ישראל. זאת אומרת כך, בגוי יש לנו כלל, אסור לומר לגוי לעשות מלאכה בשבת בשביל ישראל, אפילו לצורך מצווה. זה מחלוקת ראשונים, ההלכה היא שאפילו לצורך מצווה אסור לומר לגוי לעשות מלאכה. אם אני אומר לו לעשות דבר שהוא דרבנן, זה נקרא שבות דשבות. כן? אמירה לגוי זה דרבנן אחד, אתה אומר לו לעשות דרבנן, זה שבות דשבות, אם זה במקום מצווה או צורך גדול וכיוצא בזה, אפשר להקל. זה שבות דשבות בגוי. מה יהיה הדין על ידי ישראל? למשל, אתה אומר יהודי בעצמו בא ועושה דבר שהוא אסור מדרבנן, אבל הוא עושה את זה כלאחר יד, בשינוי. האם אפשר להקל במקום צורך גדול? נגיד, יש לו חדר אחד בבית, אין לו איפה לישון, והאור דלוק, והוא לא מצליח להירדם. אז האם יהיה מותר לו לבוא עם הכתף שלו ככה ולחבות בשינוי? כי כיבוי חשמל זה דרבנן. האם יהיה מותר או אסור? או למשל, לטלטל במקום שאין עירוב, לטלטל מפתח. אין לו אפשרות אחרת להיכנס לבית, הוא רוצה ללכת לבית. ויש לו מפתח, אין אף אחד בבית, הוא צריך לפתוח את הדלת. אז הוא רוצה לשים את זה, נגיד, בתוך הכובע שלו. והוא הולך במקום שאין עירוב. אז טלטול במקום שאין עירוב, שהוא לא רשות הרבים, זה אסור רק מדרבנן, כן? זה קרמלית, אסור רק מדרבנן. והוא עושה את זה בשינוי בכובע שלו, אז זה שבות דשבות, במקום צורך גדול. האם אפשר להקל או לא? אבא שלי דעתו להקל. ואני זוכר שפעם הייתי איתו בניו יורק, והיינו לבד באיזה בית לישון, הלכנו לישון באיזה בית לבד, ולא היה, והבית היה נעול. ובעל הבית לא יכול היה, הביא לי את המפתח במקום שאכלנו בליל שבת, בא הביאו לשם את המפתח מלפני שבת. אז איך נלך עכשיו לבית? מה עם המפתח? אין שם המפתח. אז מה נעשה? אז הוא אמר לי, אבא שלי, תיקח את זה בכובע. שים את זה בתוך הכובע, אין בעיה. זה שבות דשבות במקום צורך גדול. עכשיו, הוא דן בנושא הזה, הוא מביא הרבה משיטות האחרונים, בעיקר הוא מביא שיטות האחרונים בנושא הזה, זה מחלוקת גדולה, ודעתו להתיר. והנה, לפני 7-8 שנים, משהו כזה, זה לא יותר מזה, מכיוון שבדיוק אני כתבתי על אמירה לגוי, ואז דנתי אני בעצמי בנושא הזה, וכתבתי והבאתי הרבה דברים שהוא לא הביא אותם. בין היתר, הבאתי בשם הרמב"ן, והרשב"א בשבת קל"ד הם כותבים שמוהל שרוצה להעביר את הסכין בשבת ואין שם עירוב והוא רוצה לטלטל את הסכין בשינוי בזקן שלו, אסור. עכשיו כאן לטלטל בזקן זה בשינוי, הוא רוצה לשים את הסכין בתוך הזקן שלו לטלטל, הוא יזהר כמובן שזה לא יחתוך לו את הזקן, אבל רוצה לטלטל, אז הם אומרים שזה אסור, אפילו שזה שבות דשבות במקום מצוות מילה. מילה זה מצווה שלכל הדעות מחללים בשבות דשבות במקום מצוות מילה, כולם יודעים להקל. בשאר מצוות יש עוד מחלוקת, אבל במילה כולם יודעים להקל. בכל זאת הרמב"ן והרשב"א כותבים שאסור. הבאתי לו את זה, הוא ראה את זה, היה לו ממש צער. הוא אמר לי, אם ככה אולי אני צריך לחזור בי. צריך להיות מבקש אמת, ויש פה רמב"ן והרשב"א. ראית אולי עוד דברים בנושא הזה? אז אמרתי לו, כן. אמרתי לו, אני חושב שמדברי הרהוויה שמביא בית יוסף בתחילת סימן שכ"ה, משמע שהוא מתיר שבות דשבות על ידי ישראל במקום צורך. פתח. אתה ראה את זה, יש שם פרי מגדים שמדבר בזה, אני צודק, בסדר. הוא אומר לי, כן, אבל
מה, אז מה? בסדר. אז הרוויה אומר שמותר, והרמב"ן והרשב"א אומרים שאסור. אני יכול להגיד שהרוויה צודק ולא הרמב"ן והרשב"א? זה לא מספיק. אז אמרתי לו שאולי ככה אפשר ללמוד פשט בדברי הר"ן בשם רבנו יהונתן, שמה בשבת קוף למד דלת, שאיכשהו מסביר שם הפשט בגמרא, הוא לא רצה ללמוד כמו הרמב"ן והרשב"א, יכול להיות שגם הוא מתיר. הוא פתח את זה, הסתכל, הסתכל, ואז הוא אומר, טוב, נגיד שכן. אז מה? עדיין מחלוקת ראשונים, אני לא יכול להכריע. אז הוא אומר, יכול להיות שאני צריך לחזור בי. אם זה מחלוקת ראשונים, אני צריך לחזור בי. ככה הוא אמר, אני לא אכריע בין הראשונים. נו, זה היה בצהריים, אחר כך הולך להתפעל מנחה, אחר כך בערב חזרתי אליו, רואה שהגעתי לפני הערבית, והוא אמר לי, נו, יש חדשות? אז אמרתי לו, כן, מה? אמרתי לו שמצאתי בביאור הגרא, ביורה דעה, סימן רש סמכי, שהגרא מסביר שמה בדעת הרמב״ם, בדעת הרמב״ם, ששבות דשבות על ידי ישראל מותר. והגרא מסביר ככה גם בשולחן ערוך. גם רמב״ם וגם שולחן ערוך. הוא ממש היה רוקד משמחה כשהוא ראה את זה. אמר, זה ראיה חזקה. זה ראיה חזקה, זה ודאי, אם יש את הרמב״ם והשולחן ערוך לפי, וזה באמת, הראיה של הגרא היא ראיה מאוד חזקה. מהסדר הדברים ברמב״ם ובשולחן ערוך, מסדר הדברים רואים כך. ואז הוא אמר, ברוך השם, אז אם ככה הוא נשאר בדעתו, ששבות דשבות על ידי ישראל מותר. כן, אתם רואים כמה הוא היה, מצד אחד הוא היה פוסק גדול, היה לו ביטחון בכל פסק שלו, אבל כשזה הגיע למחלוקת ראשונים, הוא היה אומר, אני אחריע בין הראשונים? מרן הבית יוסף, מרן הבית יוסף, יש פעמים אמנם, שבדעתו הגדולה והרחבה הוא היה מכריע, אבל ברוב הפעמים הוא היה קשה לו להכריע בין הראשונים, ולכן הוא קבע את הכלל שיש לו את עמודי ההוראה, הריף, הרמב״ם והראש, שהוא פוסק על פיהם. אבל סתם, לא, אתם לא תראו שבכל מקום מרן יגיד, זה אומר כך, זה אומר כך, מביא, מקשה, מתרץ, ולכן נראה לי שזה צודק. לעתים מאוד רחוקות יש דבר כזה. לעתים מאוד רחוקות. בדרך כלל, מרן לא רצה לסמוך על דעתו במחלוקות הראשונים. אז אנחנו נבוא חלילה ונתחיל לשפוט, להחליט בין הראשונים? זה קשה מאוד מאוד.